בוקר טוב לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי בעדכון תוכנה 2024.14.8. לפני שאני אגיד לכם מילה על הנושא הזה, אני רוצה להגיד לכם שלא כל העדכוני תוכנה נולדו שווים. אז אנחנו נמצאים בטסלה מודל 3 שלי, סטנדרד ריינג' 2023, שלה יש את השבב שנקרא Ryzen MSD. ואותו, אם אתם רוצים לדעת איזה עדכון תוכנה יש, לא, כלומר איזה צ'יפ יש לכם, אתם הולכים לסופטוור, ושם אתם הולכים ל-Additional Vehicle Information, ופה אתם רואים Premium Speakers, Full Self Drive, Heat Pump, בלה בלה בלה, ופה AMD Ryzen, אוקיי? עכשיו, אם יש לכם רכב שהוא נדמה לי 2022 ומטה, אז זה יהיה של, איך קוראים לו? של אינטל, אוקיי? אז למה אני אומר ליטיום? דרך אגב, הסוללה פה של זה לא 12 וולט רגילה, זה ליטיום איון. לא וולטג' בטרי, נדמה לי שזה 16 וולט. אוקיי, אז פה, שם אתם מקבלים את האינפורמציה הזו. זה מעניין. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד לכם, למה זה חשוב? מפני שיש כל מיני עדכוני תוכנה שלא כוללים כל מיני דברים. למשל, הנה העדכון הראשון שהוויזואל פארק. אוקיי, אז אני יכול לעשות ככה, ולהגדיל את המסך ולראות את הרכב בצורה ענקית, אוקיי? ולשחק איתו ולסובב אותו וכל מיני דברים. עכשיו, זה חשוב. פשוט הוויזואליזציה היא הרבה יותר גדולה, האותיות, המספרים הרבה יותר גדולים. אתם יכולים לפתוח את התא מטען האחורי, בואו נעשה את זה, לפתוח אותו מכאן וגם לסגור אותו מכאן, אוקיי? אתם יכולים גם לעשות פאוזה, אתם יכולים לעצור אותו באמצע, אוקיי? אם אתה רוצה אפשר לפתוח את התא מטען הקדמי, אבל מפני שהוא לא חשמלי, אז אני צריך לצאת החוצה בשביל לסגור אותו. לנעול את האוטו, לסגור אותו. כמו שאתם רואים, אתם יכולים לעשות את זה. וגם את כל הנביגציה. עכשיו, אם אני בנסיעה, אני יכול, כמו שאני מראה לכם עכשיו, אתם יכולים להגדיל את המסך לפול, ואתם תראו את הנביגיישן שם בצד, בצד העליון למעלה. אז הכל הכל גדול והכל הכל יפה. אוקיי? אז בואו נחזור לסופטוור, נלך לריליס נוטס. אז זה, למה אני אומר לכם את זה? כי היה לי עדכון תוכנה במודל Y שהוא 2021, והמסך הגדול הזה לא קיים בגלל התוכנה, בגלל הצ'יפ, השבב. אודיבול, דיברנו על זה בעדכונים הקודמים, זה מצוין, זה אפליקציה שאתה יכול לקרוא את הספרים, ספרי שמע, אוקיי? QR קוד, אתה מגניב. זה מגניב. אני אתמול שמעתי ספר בזמן נסיעה ארוכה. Spotify, אם אתם משתמשים בספוטיפיי, you can I sing your Spotify Q access vehicles and devices. כלומר, אתה יכול לשים את השירים שבאים בתור, לסחרן אותו עם הרכב, ואתה עושה את זה מתוך הרכב. זה טוב. Sentry mode, אוקיי? אתה יכול, אם אתה משתמש בסנטרי מוד, אני מחנית אותו בבית או בעבודה, אז אני כמעט לא משתמש בו, אלא אם כן אני בניו יורק, אז אתה יכול לקבל התראות באופן מיידי אם משהו קורה, אוקיי? When sentry mode triggered, when your vehicle alarm, כלומר, אם הסנטרי מוד עובד, and records event, you can immediately preview, brief clip recording on your phone. אתה יכול לראות מיד על הטלפון שלך חלק קטן מאוד, כמה שניות, מה שקרה, אם מישהו ניסה לפרוץ לך לאוטו וכהנה וכהנה. זה מצוין. זה טוב מאוד. זה מצלמות שמותקנות. ארצנו הקטנטונת מרושטת במצלמות. פה, speed camera chime in your vehicle, אוקיי? אז איך אתה עושה את זה? אתה הולך לנביגיישן, ויש לך speed camera chime, אתה רואה? שמנו אותו פה, אתה לוחץ, אם אתה עושה ככה זה off, אם אתה עושה ככה זה on, alright? אוקיי, נמשיך הלאה, trip in progress. זה טוב מאוד. אז קודם כל, הקו הזה מופיע לך, מראה לך כל מיני תנועה, ואיך ההתקדמות של הנסיעה שלך קורית. ופה, אתה יכול לראות אם יש, כלומר, מסלול טוב יותר בגלל שיש תנועה. Online routing, אוקיי? אם אתה רוצה לראות שיש לך תנועה, אז אתה הולך לנביגיישן שוב, ו-online routing, אוקיי? Automatic navigation, online routing, okay? Finds optimal route based on traffic. תמצא את המסלול הטוב ביותר שמבוסס על תנועה. אם יש יותר מדי תנועה, ייתן לך אפשרות אחרת. Wiper, oh my god. כמה שאנחנו שונאים את כל הנושא של
של המגבים. אז כמו שאתם יודעים, בואו אני אזיז את המצלמה ברשותכם, המוט השמאלי הזה, right there, עם האצבע שלי פה, לחיצה אחת, והווישרים עלו, אוקיי? אז בואו נחזיר את זה רגע למקומו. עכשיו, שימו לב כאן, פה. אני אוקיי לחיצה אחת, ועם הכפתור השמאלי, בהגה אני יכול לעלות ל-1, 2, 3, 4, או להוריד את זה לאוף או לאוטו. זה לא פותר את הבעיה הזאת של האוטו, שהוא פשוט מחליט לנקות את המגבים גם כשלא צריך. אבל לפחות אתה לא צריך לעשות את זה במסך כמו שזה היה בפעם הקודמת. יש security improvement and other updates. יש הרבה משחקים שאותי זה לא מעניין. אוקיי, אתה יכול למחוק סנטרי מוד ריקורדינג בטלפון שלך, אתה רק צריך שהאפליקציה תהיה 4.32 ומעלה. ואני הראיתי לכם את זה בפעם הקודמת, אם אתה הולך לאינטרנט, שאתה צריך להיות בחנייה. אז אם אתה הולך לאינטרנט, אם אתה רוצה, אתה טוען את הרכב, אתה הולך לבראוזר, וזה האינטרנט, אז הנה אנחנו בטסלה, ואתה יכול לעשות ככה. וזה מסך שלם. אוקיי, אם בא לך. אוקיי, זה העדכון, תודה שצפיתם, ונקווה שתקבלו את זה בקרוב.